אדם שהגיע למצב שאהבה, שנאה, כאב, הנאה, בעצם מבחינתו זה אותו דבר, והוא בכל זאת רוצה לחזור, לחוות את הדברים האלו. למה דווקא לחזור? לגוון. לגוון. מה היא הדרך המומלצת או הנכונה, באמת לחוות אהבה במלואה, אבל לא ככה. לא לדבר לאהבה. להכריח את עצמו לאהוב, אלא לאהוב גם בלי להכריח את עצמו. זה נכון להגיד את זה. בוא נשאל, בוא נחדד את זה. גם לחתי אהבה ושנאה זה אותו דבר. איך הוא יכול להכריח את עצמו להתרגז אם הוא אף פעם לא מתרגז? אני מעניין אותי. מה? להתרגז. הוא רוצה להגיע למצב שהתחשק לו להרוג מישהו. והוא לא יודע איך לעשות את זה. הוא רוצה להגיע למצב שהוא התחרפן. מאהבה או משנאה? והוא אומר, איך אני... הוא רואה, יש במגרש משחקים, יש שם משחקים יותר שורה, שכל מי שעולה לזנת צועק. הוא אומר, אני לא מבין למה הם צועקים. אני רוצה, תן לי גם שאני אצעק פעם אחת. מה הם כל הזמן עושים שם? מה הם עושים שם? אני רוצה להבין מה הם עושים שם. מה יש להם שם? מה הם מחפשים שם? הם מתחרפנים להם שם. כן, כן, מה הם מוצאים? מה הם מוצאים? יפה. אוקיי, מה אתה חושב? יש מלא תשובות לשאלה הזאת. בוא נתחיל מאחד. בלי לקחת סמים, בלי לקחת לשתות. גם הסמים, לא, הסמים לא יעזרו לך. כי הסמים יעשו אותך עוד יותר רגוע. תראה, בוא אני אגיד לך משהו. בוא, אני אעשה לך מבחינה אסטרטגית, תבין את הקו חשיבה. איך אפשר להביא בן אדם למצב שלך? זה אתה יודע את הקו חשיבה? באותו קו חשיבה אפשר להוציא מישהו מהמצב שלך. מה הקו חשיבה אומר? מה דיברנו בהתחלה? לנושא של הרגשות. בן אדם מרגיש לפי מה שהוא מבין. מסקנה, אם אנחנו רוצים להביא אותו למצב שהוא מרגיש שווה למי שמברך אותו או מקלל אותו, הוא צריך להבין שזה שווה. עכשיו, מסקנה, אם אנחנו רוצים להביא מישהו לזה שהוא יאהב את מי שמברך אותו וישנא את מי שמקלל אותו, אנחנו צריכים להביא אותו למצב שהוא יבין שזה שונה. נכון? קודם כל, כאן חשיבה. זאת אומרת, אם תבין שזה שונה, תכף שונה, תבין שזה... עכשיו, קודם כל, מבחינת האופציות, האם באמת יש אופציה כאלה? אני מבין, אבל אני לא חווה את השוני הזה. כן, אתה מבין, אבל אתה יותר מבין שזה לא שונה. אתה מבין ששולחן זה לא כמו כיסא, אתה אומר, אבל מה זה משנה, זה רעיתים. בוא נגיד לדוגמה, אתה מבין ששולחן לבן ושולחן שחור זה לא אותו דבר, אבל אתה מבין יותר שזה שולחן מאשר שאתה מבין, לא, אבל זה שחור, זה לבן. אין לך את השיגעון. אוקיי? יפה. עכשיו, בוא אני אעשה לך, עכשיו תסתכל, ברמה העובדתית, אין לך את הטירוף בעיניים, אין לך את השנאה ואין לך את האהבה בלב. אבל, ובלי שמות, כי אנחנו בווידאו, זה לא רק לא אין את הטווח של הרגשות, גם לאותו מאסטר רגשות, שכל מה שהוא יודע להגיד ששם אין רגשות, גם הוא אין לו את הרגשות, זה או שהוא בניטרלי, או שהוא מקרטע. אין לו את ההתפרצות רגשות, ואם יש לו רגשות זה לריב. אם הוא כבר ברגשות הוא נלחץ, מה זה הופך להיות מריבה? אתה יודעת למה אני מתכוון? בדיוק. אני אומר, לא, כי יש כאלה שמתלוננים עליו, והם תראו, רק שכל, אין לו רגשות. אבל הם עצמם, הם כל כך מנותקים רגשית, והם לא, אין להם את המצב שלה, נגיד לדוגמה, להקריב מעצמך, למען משהו בנפרדות. נכון. להתאהב באמת במשהו בנפרדות, ולהיות מוכן לתת את החיים שלך למען משהו בנפרדות. אין להם את זה. כי אם כל כך נור ברגשות שאין את הרגשות, אה? כאילו שאתה יודע שאתה בסרט. זה לא, אבל שיהיה שיגעון. כאילו כל כך מנותקים מהרגשות של עצמם, שהם לא מצליחים להתחבר לטווח של הרגשות הזה. הם חושבים שהם אוהבים את כולם. כן, אתה בטח צריך לילדים. יש לך כבר. לא, אבל הוא עושה את זה כחצי רובוטי. נכון, צודק. הוא עושה את זה כמו שאת מצחצחת נעליים. כמו שאת מצחצחת את הנעליים. זה כמו שאת מצחצחת את הנעליים. כמעט כמו שאת. אני לא עושה את זה. עכשיו גילית שגם לא... עכשיו אני מנסה לתקן כדי שאני לא אפיל אותך. זה הכל, עושים תיקון בשבילך. תיקונים. אוקיי, עכשיו בוא נסתכל ככה. עכשיו קודם כל מבחינה עובדתית, מה האמת? האם באמת זה משנה שמברכים אותך או מקללים אותך? או לא משנה? קודם כל נבדוק מה האמת. האם זה משנה או לא משנה? אז יש לנו שלוש, נכון? יש לנו לא יודע, יש לנו זה משנה, יש לנו זה לא משנה. עכשיו, החוויה הדומיננטית שלך היא לא במשנה והיא לא בלא יודע. היא ביודע שזה לא משנה, נכון?
יפה. אבל מה האמת? האמת היא שיש לא יודע. לא יודע זה משהו אחר. לא יודע זה לא יודע. לא יודע. אז יכול להיות פה, יכול להיות שם. ויש, אני יודע שזה משנה, ויש, אני יודע שזה לא משנה. אתה יודע שזה משנה 25%, ואתה יודע שזה לא תמיד. נכון שזה משנה מה אני אוכל בבוקר, אבל זה לא משנה כי אני מת בסוף. אתה יותר בלא משנה מאשר במשנה. עכשיו, ברמה העובדתית, עכשיו, אצל רוב האנשים זה הפוך. אצל רוב האנשים זה הפוך, הם יודעים שזה משנה. מה, אתה לא יודע שזה לא משנה? אתה לא יודע שבסוף אתה מת? מה, אתה לא יודע את זה? עכשיו, יש דרך, אני לא יודע אם זה מה שאני צריך לענות, כי אולי אפשר לענות ממלא כיוונים. בעיקרון, בוא נלך אסטרטגית, אתה צריך להשתכנע שזה משנה. אוקיי, כדי שאתה תוכל להגיע למצב שאתה, נגיד, מצליח להתאהב במישהי לדוגמה, אבל למת, לא ב... לא, לא בכאילו התאהבת בה, טוב, אז אני בוחר לאהוב אותה, ואני לא באמת אוהב אותה, ולא אוכל לי לעזוב אותה, מכיר את זה, אוקיי? שאתה באמת אוהב אותה, ובאמת, כמו שאתה אוהב אותה, כמו שאתה, בוא נעשה את ההיפוך. תראה, מה אומרים לאנשים לא רוחניים? אומרים לו, אתה צריך לאהוב את המציאות כמו שאתה אוהב את הילדים שלך. עכשיו נעשה לך את ההיפוך. אתה צריך לאהוב, מישהו כמו שאתה אוהב את הכל. כאילו, קח את האהבה להכל, וצמצם אותה רק לדבר אחד. זאת אומרת שאתה לא תאהב את כל השאר, רק את זה תאהב. עכשיו, בשביל שזה יקרה, אתה צריך להשתכנע בעצם, שבאמת זה משנה. עכשיו, אתה שואל, אבל איך אני אשתכנע? יש עוד דבר שאני לא מחשיב פה משהו חשוב. נניח, אני חי בתחושה ש... זה מה שרציתי להגיד במשפט הבא כבר, תקשיב, זה היה במשפט הבא. קודם כל, כדי שתהיה במצב שבו אתה מצליח להקצין את האהבה ואת השנאה אצלך, מה שנקרא להתחבר לרגשות שלך, אוקיי? כדי שזה יקרה, לשם כך אתה צריך להתחבר למקום בתוכך, המשוגע במרכאות, שאומר זה טוב וזה רע. למה? כי ככה בא לי. לא משנה אפילו למה. אבל שתהיה משוכנע שבאמת זה טוב וזה רע. זה ההיפוך של מה שאני אומר, במקום שאני תמיד אומר, שתהיה משוכנע שאין הבדל, שתהיה משוכנע שיש הבדל. הוא צריך לעשות את העבודה הפוכה. אני יכולה ללמד אותו. את לא יכולה ללמד אותו. איך אני יודע שאת לא יכולה ללמד אותו? אני אסביר לך למה. כי כמו שהוא לא מוצא חן בעיניך, את לא מוצאת חן בעיניו. לא, את לא מבינה מה זה אומר. מספיק אנשים פגשו אותו בחיים וניסו ללמד אותו ולא הצליחו. אני אסביר, כאילו זה לא, הוא יפגוש אותך, הוא פגש מיליון כמוך שניסו להסביר לו שזה טוב זה רע, אמר לא שכנעת אותי. אני רואה שאני מת, לא שכנע אותי שזה טוב זה רע. אוקיי? עכשיו שתקל. בוא נעשה לך עכשיו משהו, בוא נהפוך את זה. הסיבה, עכשיו זאת אומרת, קודם כל נסכים, אם תצליח להשתכנע, מה לדוגמה, בוא ניקח דוגמה ספציפית. מה נגיד לא משנה לך ואתה רוצה שישנה לך? בוא ניקח דוגמה, בוא כדי שיותר, שההסבר יהיה יותר מוחש ממשי. אתה יודע, אני מוכן להתחיל באהבה למשל, אהבה להישאר. אוקיי. לא, זה דבר שאתה יותר חושב שהוא משנה. אבל אתה אומר, אני חושב שהוא משנה, אבל לא משנה מספיק. זה הסיבה. עכשיו אני אעשה לך את זה בהפוך על הפוך על הפוך. תקשיב איך זה עובד. אתה אומר כזה דבר. אני מרגיש שזה משנה אם אני אהיה עם מישהו לבד, אבל אני לא באמת חושב שזה משנה. אני לא יכול באמת לפחד להיות לבד, ואני לא יכול באמת לסבול מזה שאני לבד, ואני לא יכול באמת לשמוח מזה שאני ביחד. אני לא יכול באמת להתרגש. זה לא באמת מרגש אותי, כי אני באמת זה לא, מה זה משנה בכלל? עכשיו בוא נדבר על זה. עכשיו בוא נלך צעד אחד אחורה. כדי שאתה תוכל להתרגש בזה, אתה צריך להיות משוכנע שזה משנה. עכשיו בוא נשאל את השאלה. עוד פעם, מה האמת? זה משנה או לא משנה? האמת היא שזה גם משנה, וגם לא משנה, וגם לא יודע, וגם שווה. עכשיו עובדתית, אתה יותר במקום של לא משנה. עכשיו השאלה נשאלתי, למה אתה רוב הזמן נמצא במקום שאומר זה לא משנה? למה אתה לא מדי פעם יום פה יום פה? מה הסיבה? אתה יודע מה הסיבה? פחד. פחד. כי אתה מגן על עצמך, כי המקום של הלא משנה מגן עליך מלהיפגע במשנה. אתה אומר מה אני צריך? יש שם כזאת רציניות. מה זה גפה? בדיוק זה שאמרתי, זה בנק. אתה מקבל מקום. רציונלי, למה משנה? אתה יכול להסביר למה זה משנה? רציונלי? כי זה מה שאני רוצה. לא מספיק טוב. מה זאת אומרת? סליחה, רגע, שנייה. אז לא הסכמנו על הקודם. נכון. על הקודם, סליחה. בעיקרון, כל דבר בחיים, אתה יכול, נגיד, להיות ביחד או לבד, אוקיי? אתה יכול להגיד שעדיף
זה ממש טוב שתהיה לבד, ולהיות ביחד זה גרוע. אתה יכול להגיד את ההיפוך, זה ממש טוב להיות ביחד ולבד זה גרוע, ואתה יכול להגיד זה לא משנה. הוא יותר חווה את הלא משנה, מאשר את אחד, הוא לא מרוגש מזה שהוא לבד, והוא לא מרוגש מזה שהוא ביחד. הוא יותר על, על השווה. מה שנקרא גלי תטא, גלי אלפא, לא יודע, מקום שאתה כאילו בניטרלי. ברמה העובדתית, יש מקום במוח, שאתה כאילו מגיע למקום, שזה כאילו ממש קרוב למוות. כאילו המוח שהוא במוות, אז הוא קו ישר, אז יש את האחד לפני האחרון. נגיד שאתה ישן, לא יודע לתת, אוקיי, אבל שאתה ישן, יש את המצב של החלימה, שחלימה עמוקה, לא, יש את החלימה שעוד רואים את התנודה, ויש את החלימה שזה כאילו כל כך עמוק, שאתה כבר לא, אתה כמעט לא רואה את התנודה, ואם הוא מתעורר, הוא גם לא יודע מה, הוא גם לא זוכר מה הוא חלם. כאילו זה חלימה כל כך עמוקה, שכאילו אם התעוררת, איך הגעתי לפה? כאילו זה, כאילו אתה לא יודע מה היה לפני רגע. אוקיי? כיף שם. לא, בסדר, לך כיף שם. אוקיי, כיף שם, אבל את לא שם. עכשיו. לא, הייתי שם. היית שם, אבל את לא שם. לכן את אומרת שכיף שם. אבל הוא שם, והוא רוצה לצאת משם. אני אמרה בכלל מה שיהיה עכשיו. רגע, אז קודם כל הסכמנו, את הבנת את העקרון. עכשיו, הרעיון הוא... זה הסברת היום, זה לא משנה. לא, רגע, את שואלת למה זה לא משנה או למה זה כן משנה? למה זה כן משנה? בואי לא ניכנס לזה עכשיו, תקשיבי שנייה, בואי לא ניכנס. זו שאלה עובדתית, חווייתית. הוא חווה יותר את הטווח של הלא משנה. יש כאלה שחווים יותר את הטווח של המשנה, ויש כאלה שחווים יותר את הטווח של... הוא חווייתית, עובדתית, יכול להיות שבגיל 5, מישהו ירביץ לו כל כך קשה, רבי נחמן בסיפור, למרות שזה לא מדויק, אבל בשביל הסיפור מסופר שכשהוא היה בן 3, אמא שלו סירקה אותו, סירקה לו את הפאות, וזה כל כך כאב לו, שהוא הבין שצריך לסבול, ואז מאז הוא לא רצה שום דבר. אני צרב לו בראש, וזה לא משנה, למרות שהוא כן רצה, הוא רק אמר שהוא לא רצה, הוא גם אמר רק שהוא יודע, אבל יכול להיות שקרה לך איזה משהו, שהוא היה כל כך טראומטי שאתה אפילו לא זוכר אותו, אבל האפקט שלו היה, וואלה, לא מצפה פה לכלום. ואז אפילו יותר נוח לך, וכל פעם שמישהו היה מלך לא מצפה לכלום, איך שנכנסת למשחק עכשיו נפגעת אחרי שבוע, כבר התרגלת למקום של, של השקט, אין לך את הכוח להיכנס עכשיו עוד פעם לריב, לזה. עכשיו, השאלה היא כזאת, מה גורם לכך שאתה תהיה יותר בלא משנה מאשר במשנה? כי הרי יש פה שאלה יותר מהותית. סתם, מבחינה הסתברותית. למרות שהסתברותית אפשר לעשות הכל. אבל אם יש 50% סיבות שזה משנה, 50% סיבות שזה לא משנה, ועוד 50% ביחס אליהם שזה שווה, אז למה אתה רוב הזמן נמצא על הצד הזה? למה אתה לא פעם פה, פעם פה ופעם פה? למה אין לך את הסירקולציה? מבחינתי, אהבה ולהתרגל וכל הדברים האלו נגזרים מדבר עוד יותר עמוק, שבעצם שום דבר בחיים שלי... לא משמעותי מספיק? לא משמעותי. בסדר, אוקיי, אבל השאלה היא, אבל השאלה היא, השאלה... לא, לא, שנייה, השאלה היא... השאלה היא, תקשיב שנייה, תקשיב. השאלה היא, בסדר, לבן. השאלה, אוקיי, בוא נשאל פנימי יותר. האם באמת שום דבר לא משמעותי? תשובה, אחד, שום דבר לא משמעותי, בית כל הכל משמעותי, גימל כל הכל...